48 שנים כבר אמרנו את כל מה שאפשר לומר על הכיבוש. אחרי 48 שנים אנחנו יודעים היטב איך לתאר את הכיבוש. אנחנו רק עוד לא יודעים איך להפסיק להתייחס אליו כאל גזירת גורל. ואולי המפגש האקראי הזה בין 67 ל-48 הוא גם הזדמנות טובה לעמוד שוב על הקשר העמוק, המהותי, בין שני התאריכים הללו, ולהזכיר פעם נוספת שאי אפשר באמת להבין את זוועות הכיבוש של 67 מבלי להכיר באסון, בנכבה של 48. בשטחים הכבושים ובעזה המקוטרת הפלסטינים חיים בבית הסוהר הגדול בעולם. הכיבוש אכזרי גם לכובשים, וככל שממשיך המצב הלא נסבל הזה הכובשים שוקעים יותר ויותר בבוץ. קודם כל הכיבוש חייב ליפול. קודם